גבי! בראבו, גבי! Давай, Джек, крик, канал, гоу, гоу! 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 Шут, шут! Гоу! Это стартовый, канал, гоу, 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 הלאה גבי, גו, גבי! תראה מה היא עושה להם זאת הילדה הזאת. גבי, גבי! איזה יופי. יקשיב, לא יומן, בת 16, איזה ביטחון יש לה, אלו. על העמק, על הבנות! בראבו, קלי! Bravo Gabi! Bravo Gabi! Hala Jacqueline, come on Jacqueline! Go Gabi, go! נילה, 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 לכי, לכי, אבא. גו, גו, יפה! הנה, גבי! איי, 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 איי. על העמק, כל אחת אחת! על האבא, הלאה! תמונה אחת
היי, פאול! צד שני! בואי פאטמה, בואי! על היבה, בראבו יבה! היי! הנה! יו, בראבו יבה! בראבו יבה, איזה בידה! כמה ג'קלין! יאללה גבי! אחורה, הנה אופק, נגיעה הרימי, אופק! לא עוברת! בראבו! על הרניה שלך, היי! על הרניה! רגוע פאטמה
איך הם תופסים אותה מהקבוצה האלוהית. הנה, הנה, גו, גו! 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 יא! בראבו! בראבו, עמק שפר! בראבו, עמק שפר! בראבו, גבי, בראבו! בראבו, ז'קלין, בראבו, גבי! בראבו, בנות! הלאה, בת שבע, בהצלחה, בת שבע! הלאה, שכטר, בהצלחה, שכטר! הלאה, בנות! הלאה, הלאה, בת שבע, הלאה! גו, גו, רניה, לכי, רניה, לכי! הלאה, פאטמה, גו, פאטמה, גו! צד שני, איזה יופי, ענת כדור, איזה יופי! אוי, אוי, אוי! אוי, אוי, אוי! ו... שכטר! שכטר! וואו! יאללה! שוערת, שוערת, קיילי! בראבו, קיילי, בראבו! הלאה, שכטר, בראבו, שכטר, טוב. הופה! איזה יופי! איזה יופי! הנה, הנה, הנה! וואי, וואי, וואי! בראבו, עמק שפר! אופק! בואו להורים! בראבו, אופק!